אומר נושא חדש, חלק מהתשובה החשוב זה תפילה. מה זה התפילה? אני רוצה לדבר היום על תפילה, כי הסליחות כבר בעיצובם, גם אצלנו האשכנזים אנחנו כבר שבוע שלם של סליחות, ואנחנו צריכים לדעת מה זה הנושא של תפילה. ואני אומר ככה, התפלל אל השם ובקש רחמים, חפר על כל עוונותיו. מה זה התפילה? בקשת רחמים. כמו למעשה, כן, הבידוי שאמרנו, שבידוי זה בקשת הסליחה. זאת אומרת, התפלל השם, וכן שנאמר, קחו עמכם דברים, ושוב אל השם, ובוא אליו כל תישא עוון, וכך טוב. עניין תפילה. ועוד, התפלל בעל התשובה אל השם, למחות כאב שאב, וכענן חטאותיו, שיחפוץ בו ויוצאו, ויעתר לו כשר אם לא חטא. עניין שכתוב בדברי אליהו על בעל התשובה אחר האיסורים, ויעתר אל אלוקיו וירצהו. כי ייתכן להיות עוון נסלח, ונבדה מן האיסורים מכל הגזרה, ואין השם חפץ בו. בעניין אומר כך חידוש נורא. יכול אדם לעשות תשובה. אחרי איך זה יכול להיות? הרי תשובה זה לשוב אל השם. בעניין כנראה לומד שיש תשובה לאדם שווה למקור שלו. הרי כבר דיברנו בלשון התשובה, למי שווים? אמרנו שני מקומות שווים. אדם שווה לקדוש ברוך הוא, כי אחרי תרחיק אותו מהקדוש ברוך הוא, והתשובה בקדוש. גדולה תשובה שמגעת עד כזה הכבוד, מה הביאה את האדם עד קרוב לקדוש ברוך הוא, זה דבר אחד. הדבר השני זה לשוב אל עצמו, אל הטהרתו. השמה שנתת בי תורה היא, אנחנו אומרים, אדם הספרדים השמיט את המילה היא, כי אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא, אבל אנחנו סוברים שתמיד נשאר חלק בנשמה שטוב, כך אומר הנפש החיים. לכן אפשר להגיד תורה היא, אבל הם שאומרים נשמה שנתת בתורה, קיבלתי את התורה, אז התשובה היא לחזור אל התורה שקיבלתי אותה משמיים לתורה. ולכן לפי רבינו יצא ככה. כי ייתכן להיות עוון נסלח, ונבדה מן הייסורים ומכל הגזירה, ואין להשם חפץ בו. אז לאן הוא שב? הוא שב לעצמו לטהרתו בלבד. ומנחה לא יוצא מידו, ותאב עשה צדיק עם מן ההצלחות, להפק רצון מהשם, לעשות מרוח לפני הקדוש ברוך הוא. שיחפוץ בהם, רצונו החיים הקיימים, נחת רוח לפני הקדוש ברוך הוא. התפילה משנה את האדם. מה זה? כך למד בעל העיקרים. בעל העיקרים שואל שאלה חשובה מאוד. אם נגזר לבן אדם איסורים, הרי האיסורים האלה נועדו לתקן אותו. הקדוש ברוך נותן את הכל מתוך אהבה. זה טובת האדם, לסבול. אז מה אנחנו נתפלל עליו שימנו מן האיסורים? אנחנו מקלקלים ללכאורה. לא, לא. התפילה משנה את האדם, מרמת, אז מילא זה בחינה חדשה. אדם במדרגה מסוימת צריך לתיקון של האיסורים כאלה וכאלה. עכשיו שהוא התעלה למדרגה יותר גבוהה, לכן אנחנו אומרים גם להתפלל, לא לפלל, לא רק כולה, שהפה מפלל, מדבר, אלא להתפלל. התפילה צריכה לשנות את האדם, להרגיש שהוא תלוי בקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא המקור של הכל, והאדם באותו זמן שהוא מרגיש את התלות בו, ואז הוא מתרומם, ואז כבר מבחינה אחרת. על ידי, לכן היא מסיימת לכפרה, על ידי רובות התפילה מתעלה מירידת החטא, במיוחד שמענו שחטא זה מרחיק את האדם. תפילה, כשאני מגיש את זה, מקרב אותי על הקדוש ברוך הוא. כאשר האדם מתפלל לשם ונכנע אליו, רק נהיה יסוד לכל התשובה. כשאדם מרגיש את התלות בו, אז ודאי הוא נכנע, אז היסוד של התשובה אומר חובת רבות המאירי, שצריך להיות נכנע לפני השם, שנאמר קרוב השם יתבר הלב. היא כתוב על בעל גאווה, אין אני ואני יכולים להיות מקום מחבק כבר, כל מי שעולה בקומה סקופה, מצוין בצורה בגאווה, כאילו דוחק רק לשכינה. אדם צריך להיות לפני השם, קרוב השם יש בעלם. המתפלל לשם יכול להגיע למידת ההכנעה, כמו שאומר, הבן ינר היה מדיבר הבן ינר. הבן ינר אומר ככה, כל הקובע מקום בתפילתו, אומרים עליו כשאמת אי עניו ואין החסיד את תלמידיו של אברהם אבינו. אומר בן ינא,
מה פתאום, בגלל שקבע מקום לתפילתו, מגיע לשפחים כאלה גדולים, זה סימן איך הוא מתייחס לתפילה. שאם כל כך חשובה בעיניו התפילה, עד שקובע מקום לתפילתו, זו הוכחה לענבה. כי אי אפשר להתפלל כמו שצריך, אלא אם כן יש למידת הענבה. כשאדם מרגיש שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו, הוא נכנע לפניו. עוד כדאי לזכור את מה שאנחנו צריכים לדעת, את העניין הזה של אחרי של הכוזרי. הכוזרי מדבר על התפילה, וכדאי לזכור את מה שהכוזרי מדבר על התפילה. הכוזרי מסביר שזה כמו אוכל. שלוש פעמים ביום אנחנו אוכלים, להשלים את הקלוריות שנשרפו, את התאים שנשמדו וצריך לבנות אותם מחדש, צריך להשלים תמיד על ידי מזון. כך הוא מסביר גם כן לעניין הזה של אוכל רוחני. אני אומר ככה. אומר הכוזרי, כשמדבר על בעלת החסיד, אז הוא מסביר שהוא שאל אותו, המלך, את החכם היהודי, מה זה החסיד? אז הוא מסביר שהחסיד בעיקר מתחיל עם תפילה, בעיקרו זה גם תפילה. וככה. ותהיה העת ההיא, את התפילה, לב הזמן ופריו, זה הלב הזמן והפרי. ויהיו שר יתותיו כדרכים מרגים לעת הזה. כאילו כל החיים זה בזמן התפילה. התפילה זה השיא של החיים. והתהווה את קרבתו, למה? שבו מתמדת ברוחניים והתרחק מהבנים. בזמן התפילה אדם קרוב לקדוש ברוך הוא, אז כל החיים שלו כאילו הכל מסתובב סביב לתפילות. ויהיה פרי יומו ולילו, השלוש שיטות של התפילה. ופרי השבוע יום השבת, מפני שהוא מועמד לדבק בעניין אלוקי. שבת זה יום שאדם נדבק בקדוש ברוך הוא, ועבודתו בשמחה ולא בקנייה. אשר יתבהר, הסדר זה מהנפש. שהאוכל הרוחני מקביל לאוכל הגשמי. כסדר המזון מהגוף, מתפלל נפשו וניזון לגופו. ממש הוא משווה את זה, מתמדת עליו ברכת התפילה עד תפילה אחרת. והתמדת כוח סעודת היום עד סעודת הלילה, כמו שכל אשר יתרחק את התפילה מהנפש, היא הולכת וקודרת במשך פוגע אותה, נזקי העולם, כל שכן יביאו לצורך לחברת נערים, נשים, רעים או רעים, אין ניקוד, אין לך מה כאן בדיוק לקרוא את זה. אם מלשון רע, אנשים רעים שזה משפיעים על בן אדם, או רעים חברים שגם כן, סתם אדם נמצא בחברה, אז לפעמים החברה עוסקת בדברים ארציים, אז מוריד אותו מהקשר הרוחני שלו. וישמע מה שיעביר זכות נפשו, מדברים כיעורים, ניגונים, שאתה יודע למשלם, לא יוכל למשול בו, אדם נמצא במציאות שמשפיעה מקרינה עליו. ובעת התפילה יתאר מכל מה שקדם, והתקנה לעתיד, עד שלא יעבור שבוע, זה הסדר, עד שיתקן הנפש והגוף. וכבר נקבצו מותרים הגדולים אורך השבוע, לא ייתכן את הרם וגותם, אלא למדת יום אחד, יום מנוחת הגוף. כמו שהגוף צריך מנוחה שבת, חשובה מאוד במנוחת הגוף. משה רבנו הצליח לשכנע את פרעה, שעבדים שעובדים כל השבוע נהרסים, והם לא יכולים לעבוד טוב כל השבוע, תן להם מנוחה יום אחד, והוא בחר להם את השבת. אבל כמו מנוחת הגוף, אז אומר גם מנוחת הנפש, אתה יודע מה, שבת, שבת זה לא רק הפסקה, אלא שבת כתוב שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. ואיך עושים את השבת? על ידי הפעולות הרוחניות, התפילות, הלימוד, המחשבה על גדלות הבורא וכדומה. ואז ירצה הגוף בשבת את אשר יחסר לו מששת ימים, יהיה נכון לעתיד. וכן הנפש. אני אזכר מה שחסרה עם תעודת הגוף, וכאילו היא ביום ההוא מתרפאת מחולי שקדם ומתעדדת למה שיתחם מן החולי בעתיד. אחרי כן היא עתיד לרפואה חודשית, שבזמן הכפרה, זה מה שהמקובלים תקפו את יום כיפור קודם, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו באמת את היום הראשון של החודש, ראשי חודשים למחנת התא, זמן כפרה לכל תעודותיו. המקובלים הוסיפו לסוף החודש גם כן. יש לנו התחלה וסוף, גם אלול זה סוף, תשרי זה התחלה.
צריך לקדש גם את ההתחלה, גם את הסוף. גם לשבת אנחנו עושים ככה, מקדימים את השבת, תוספת שבת וגם מאחרים. אז הוא מסביר שעל ראש חודש, היא עתיד רפואה חודשית שהוא זמן כפרה לכל תודתם, רוצה לומר תודות החודשים וחידוש הימים, כמו שאמר, כי לא תדע מה ילד יום. אחרי כן היא מלוטעת לשלוש רגלים, אחרי כן אל הצום הנכבד, השבוע ינקה מכל המון שקדם. מעניין שהטבעונים טוענים שיש צום אחד בשנה, זה מאוד חשוב לפרק את הרעלים שמצטברים בגוף. ישיג בו מה שחסר בו בימים, בשבועות ובחודשים, ותנקה הנפש מהבלבולים, המחשבים, הכעסים והתאווים, ותשוב מיטות עליהם, תשובה גמורה בין במחשבה בין בעשה. אם לא תתכן התשובה במחשבה בה בו גבורת העניין, האדם קשה לו להשתלט על המחשבות, כי המחשבות תמיד מבוללות עם דברים שאדם ממש כתב במזכרון מה ששמע ממי הנאורים, שירים, חידות זולתם. תדע לפחות מהמעשה ותתוודע על הרעיונים ותקווה שזו בשלם. אז אפילו שהשיטות מלא על המחשבות קשה לבן אדם, אבל מה שאדם עושה בחוץ, כמו שאולי מתכוון לחינוך, החינוך אומר שפעולות חיצוניות משפיעות על האופי של הבן אדם הפנימי גם כן. ורמח"ל גם אומר ככה, פעולות חיצוניות משפיעות על פנימיות האדם. השקדם לו מזכרו מה שמע מהנורים, משירים, מחידות אותם, תנקה מהמעשה, תתוודע לרעיונים. ותקבל על עצמם שלא תזכם בשונם, לפחות היא לא תזכיר את זה בדיבור, כל שכה שתעשה. כמו שנאמר, זמותי, אפילו אם חלילה חשבתי מחשבות שקשה לבן אדם להשתלט עליהם, אבל בעלי אמר פי, אני לא מדבר עליהם. בצומו ביום האור צום שהוא קרוב בו להידמות כמלאכים. כמו שחזל אומרים, שהשטן בא ואומר, הקדוש ברוך הוא יש לך בנים כמלאכים, ולכן אנחנו צריכים לדעות כל מיני עניינים. ביום כיפור לוקשים לבנים, ולוקשים סליחה כמלאכים. ולמה אנחנו נדמים כמלאכים לפני שהוא גמרו בקנייה, בשפלות ובעמידה, בקריאות ותשבחות ותפילות? למה אנחנו צריכים לדבר על זה? כי אנחנו רואים שככה נעדר עוד ראש השנה ויום כיפור תפילות. בכל בראש השנה עצמו רוב היום אנחנו, לא רוב היום, כן, עם הטילים שום אחר כך, רוב היום עוד פעם תפילות. יום כיפור ודאי שכל היום אנחנו בית הכנסת, תפילות, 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 תפילות. רואים כמה חשובה התפילה. מסביר. יום כיפור גומר אותו בקנייה, שפלות, עמידה, קריאות תשבחות ותפילות. וכל כוחותיו הגופיים צמים בעניינים הטבעיים. מתעסקים בתורים, כאילו אין בו טבע בעמי. וכן יהיה צום החסיד בכל עת שיצוב, שיענה בו הריאות השם בלשון. כמו שדיברנו על תענית דיבור, זאת אומרת, התענית של החסיד, לא רק שלא אוכל, אלא הוא מתקדש, לא מסתכל על שום דבר, רק על הדברים הרוחניים, לא שומע דברים הרוחניים, ולא יטרידם בזולת מה שיקרו את הלכים. כשרמב״ם עשה על עצמו יום זיכרון לנס שקרה לו, שלא טבע בים, היה שערה גדולה באונייה שהוא נפגע את ישראל, הוא קבע את יום ההצלה שלו להתבודד, להיות רחוק מכל דבר, להתבודד עם הלכים. וכן לקוחות הפנימיים מדמיון ומחשבה עושה יותר זרים, זה יהיה המעשים הטובים הידיים. אז זהו מה שאנחנו מבינים קצת, הסליחות, התפילות, ואני רוצה רק להוסיף כמה מילים שאנחנו רואים היום בחוש את ההצלחה של התפילה, כמה זה חשוב שנדע את זה. א', כבר אמרנו שבאופן כללי, הגוף שלנו 75% מים, ואנחנו רואים שמדברים דברים טובים ליד המים, והמים ממש מתקפצים, כמו מתגבשים בצורה של כוכבים, כמו הקרח שיורד מן השמיים בשלג, שאם מסתכלים סביב מגדלת אז גמישים כמו כוכבים. אז אנחנו ודאי משפיע על הגוף. עוד יותר ראינו פעם עדויות של אנשים, אני לא ראיתי את זה בעיניי, אבל יש אנשים שאחרי
חולים קשים ויותר חולים, ויודעים מתי בישיבה, אותו זמן שמתפללים עליהם טילים, הם מרגישים יותר טוב. יש להם הרגשה יותר טובה באותו רגע. הרופאים כבר מכירים שבזמן הזה שם מתפללים עליהם. מעשה שהיה, כך קראתי בספר, לא, ספר לא יהודי, שניסו לראות מה גדול כוחה של תפילה. לקחו שדה גדולה, איבדו את כל השדה בשווה, שתלו שם תפוחי אדמה, והעבירו קו וחצו את השדה לשניים. על חלק של השדה הושיבו קבוצה שתתפלל שזה יצמח, והחלק השני שלא יצמח. תחילה הכל נבט, אותו דבר, כל השדה מתחילה לביטה ירוקה על כל פני השדה. אבל תוך זמן, כנראה לי, כתוב שם כשבועיים, הכל השתנה. זה פרח וצמח, ירוק, הצד השני הכל הפך להיות צהוב, נבל ויבש. רצו לראות בפועל מה כוחה של תפילה, בעיניים לראות את הדברים הללו. היום גם כן ראינו תמונות. מים שהתפללו לידם מצמיחים יותר טוב את הנבטים שנוטים למים האלה. ולהפך, מקללים. אז זהו, כוח התפילה זה דבר גדול מאוד, כי הכל תלוי בתפילה, אף על פי שאנחנו רואים לו. השלושה דברים בעולם עומד על תורה ועדה עם מילות חסדים. אם אדם רוצה להגיע לתורה, צריך לברך על תורה תחילה. חסד, כתוב שאדם יתפלל שיזכה, לא כל אחד זוכה, כל הקופה, שם התאמר, כל מי שקופה זה עושה חסד, לא, כתוב חסד השם הנראה. יראי שמיים, כן. אדם צריך גם להתפלל שיזכה, לעשות חסד, כמו שצריך. בואו נראה כמה אדם מגיע בתפילה. כתוב בשולחן ערוך שאדם, כשאדם מכוון, אז אילו התפשטות הגשם מגיע כמו, מבחינה של כמו נבואה, כמו נביאים. אנחנו רואים אצל רב חנינא בן דוסא, שהיה עבד לפני השם, אז הוא היה מתפלל, היה מרגיש בתפילה שלו, איזה תפילה מקובלת בשמיים, איזה לא. איזה חולה יברי, איזה חולה מטורף. זה מה שכתוב בשולחן ערוך, שהתפילה מרוממת את האדם במדרגה כזאת, מה שקרוב לרוח הקודש. לכן עכשיו אנחנו נבין, נתפלל, ניקח את... קצת מפריע לי, הסליחות שלנו, הסליחות של הספרדים יותר קל לי להבין אותם, אומר שהם בעברית צחה. הסליחות האשכנזיות, הפיוטים, הן מליציות ביותר. ולכן אני באמת חושב, אולי היה ראוי ללמוד אותם, אולי ראוי, אני חושב שכתוב שצריך ללמוד אותם. כמו שכתוב שהתפילות, כשלא היה סידור, אדם היה צריך להכין את עצמו, לדעת מה להתפלל שם שלא יתאה. גם שם הכוונה שלא יתאה ולא יודע להמשיך את התפילה. אבל פה העתיקו את הלשון הזאת של חז"ל שאומרים שאדם צריך לומר על זה, על הפיוטים של הסליחות. הפיוטים של הסליחות הורים לבן אדם ללמוד אותם מה הם אומרים, כי הם לא מבינים מה שאומרים על זה. זה באמת, אבן עזרא תקף את הדברים הללו בקהלת, אבן עזרא בקהלת תוקף את התפילות הפיוטים שלנו, של האשכנזים שהם איתי מובנים לאדם הרגיל, לכן כדי שאומר שם, כן, כי השם, על כן ידברך אמרתי מה ששלמה המלך אומר בקהלת, השם למעלה ואתה, על כן ידברך אמרתי, ואתה תקף שם את הפיוטים הביתי מובנים לנו. אבל האריזה על מאוד חיבוד את הפיוטים של רבי עזרא הקליר, אף על פי שאני לא מבין אותם בפשטות, אלא אם כן אחרי התעמקות גדולה, אז אולי כדאי היה לעשות ש... לפחות את הפיוטים שלו, אולי בשביל זה אנחנו גם דילגנו, הישיבות מדלגים המון מהפיוטים. בעיקר הפיוטים שאנחנו אומרים באמת בראש השולי, הם כאילו כן מובנים לנו יותר. אבל הפיוטים של הסליחות, הם בלתי מובנים, אולי היה צריך לעשות, אולי לא היה, ברור שראוי היה לעשות. שכל אחד ואחד, כשמגיע ימי הסליחות,
לפחות את הדברים העיקריים. אולי השם יעזור, נראה, אולי מחר אנחנו נקריא את השיטות בלי לראות, לפחות ה-13 מידות, כי ה-13 מידות זה עיקר. התעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, ואמר, כסדר הזה יעשו בניי ואני מוחל להם. 13 מידות זה עיקר הסליחות. אם אנחנו לא יודעים, יש כל כך הרבה שיטות להסביר מה עם 13 מידות. יש לפני ליקוט של פירושים, אני יודע שיש להם, מביא כמה וכמה פירושים, איך זה, מה זה 13 מידות. אנחנו ניקח אולי רק את הדברים הכי פשוטים, מחר אולי השם ייתן שאנחנו, אני חושב באמת, אחרי שאנחנו התחלנו להתבונן בחשיבות התפילה, כמה היא חשובה התפילה, עלינו באמת ללמוד לפחות את ה-13 מידות. השם יגזור עלינו מחר בני לידה, אני מקווה שאני לא אשכח. ננסה לראות את הדברים הכי, הכי, הכי קלים להבנה, כדי שנוכל לכוון. כי כתוב שאם אדם לא מכוון ב-13 מידות, אז כאילו לא אמר אותם. בסדר, זה, השלה הקדוש מוסיף יותר מזה. וזה מה שנהגו בקלם, שבחודש אלול היו לומדים את תום הגבורה. בלשון כתוב, כסל הזה יעשו בניי, לא יאמרו בניי, אלא יעשו בניי. והשלה הקדוש לא מספיק רק למר, אלא לעשות את זה, לקבל על עצמנו לעשות את כל ה-13 מידות לפי ספר תום הגבורה. היה באמת כדאי שמדי פעם אדם ילמד גם ספר תום הגבורה, שידע מה מחייב אותנו ללכת ברחוב של הקדוש ברוך הוא. ה-13 מידות הן לא רק אמירה, וצריך להבין אותם היטב כדי גם לקיים אותם.